שאנחנו נתחיל, אני אשמח להרמת ידיים מכאן מעולמות הדאטה סיינס, האלגוריתמיקה או מחקר. אוקיי, אחלה. ומעולמות הפיתוח? מצוין. אוקיי, אז כמעט כולם. ומנהלים של מנהלים? פנטסטי. אז מה אתם הולכים לשמוע היום? מה אני מקווה שתצאו מכאן? אם אתם מגיעים מעולמות המחקר, ואני אשמש בדאטה סיינס ומחקר פה בצורה תחליפית, רעיונות על איך בעצם לתעדף את הבקלוג שלכם ולוודא שאתם aligned כמה שיותר עם הביזנס. אם אתם מגיעים מעולמות הפיתוח, אז בפן המחקרי, כשאתם חושבים על הטמעה של טכנולוגיות חדשות או פריימוורקים חדשים, איך לתעדף את זה ואיך לחשוב על הדברים האלה. ואם אתם מנהלים יותר בכירים, אז שיקולים לגבי הבנייה של, תודה רבה, תיק מחקרי מאוזן ושלם יותר. מבחינת האג'נדה אני אדבר קצת על איך בונים בעצם יחידה מחקרית, היצירה של פוטנציאל, של הבקלוג הפוטנציאלי שלכם, אחר כך איך מתעדפים ובוחרים את הכיוונים הכי מבטיחים מתוך אותו בקלוג, ובסוף אנחנו ניגע בעוד שיקולים ליצור תיק מחקרי קצת יותר מאוזן, אוקיי? ועוד שיקולים חשובים לקחת בחשבון. אז אני היום משמש בתור הסמנכ"ל דאטה סיינס ומחקר בריסקיפייד. לפני כן אני פתחתי את משרד של חברת תקשורת אמריקאית בשם וייסאט בישראל, וניהלתי את צוות הדאטה סיינס שלהם. ובעבר יותר רחוק הייתי ראש צוות וראש מדור מחקר ב-8200. יש לי תואר ראשון ושני בפיזיקה ו-MBA מאוניברסיטת תל אביב. אני מאוד מאוד אוהב דאטה, אני מאוד אוהב להוביל אנשים שבעצמם אוהבים דאטה, והכי חשוב את המשפחה שלי. אני נשוי עם ילדה בת 4, יש לי תינוק חדש בן חודש, אני לא יודע איך זה ואם זה אצל כל הילדים הייטקיסטים ככה, אבל הוא נולד מסונכרן לשעון קליפורניה. מה שלא עושים, לא מצליחים לשנות את זה, הוא ישן כל היום, ער כל הלילה. אם יש לכם המלצות, אני אשמח לשמוע בהפסקה. יעבור, כן. מהראשונה, אני עוד מכיר קצת. אז קצת לתת לכם קונטקסט להמשך ההרצאה. מי זאת ריסקיפייד? אז ריסקיפייד עוזרת לחברות האי-קומרס לעשות את לנהל את הסיכונים שלהם. המוצר דגל שלנו נקרא Chargeback Guarantee, בעצם מקבל החלטות בזמן אמת על כל עסקה שעוברת, אם היא הונאה או לא, ואנחנו מחליטים אם לאשר או לדחות את העסקה. המודל העסקי שלנו עובד בצורה כזאת שאנחנו לוקחים עמלה רק כשאנחנו מאשרים עסקות, ואם אישרנו עסקה שהייתה הונאה, אנחנו בעצם סופגים את כל העלות במקום הסוחר. אז אתם יכולים להבין שיש כאן אינסנטיב כלכלי מאוד מאוד חזק להיות כמה שיותר מדויקים, לאשר כמה שאפשר, וכמובן למנוע כמה שיותר הונאה. וכדי לעשות את זה, אנחנו בונים מודלי Machine Learning מהמתקדמים בעולם, שמצליחים להעלות את ההכנסות של החברות בעד 20% ולצמצם את העלויות שקשורות בהונאה עד 60%. קצת מספרים, יש לנו מעל 700 עובדים בעולם, כמעט חצי מהם במקומות, בתפקידים טכניים, רובם נמצאים בערך קילומטר מכאן, לא רחוק. ב-2020 קיבלנו החלטות על מעל 60 מיליארד דולר של עסקאות בזמן אמת, וביולי השנה הנפקנו, הייתה אחלה מסיבה, ממליץ לכולם. מחלקת הדאטה סיינס שאותה אני מוביל, בעצם אחראית על כל המודלי Machine Learning שמניעים את המוצרים השונים של Riskified. ולתת לכם קצת פרופורציה מבחינת הסקייל, אז יש לנו שתי קבוצות עם שני דירקטורים, 8 צוותים ו-42 דאטה סיינטיסטס וחוקרים. אז אתם יכולים להבין שיש פה פעילות מחקרית מאוד מאוד רחבה, והיכולת שלנו לתעדף את הדברים ולבחור איפה אנחנו הולכים להשקיע, הוא קריטי להצלחה שלנו וכמובן לחברה כולה. יש לנו עשרות מודלים שרצים היום בפרודקשן. הביזנס דורש מאיתנו שיפורים מתמידים כל הזמן לראות יותר ויותר ROI ללקוחות שלנו. ויש כאן אילוסטרציה שבגדול אמורה להדגים לכם שיש מערכת סופר מורכבת עם המון קומפוננטות ודברים זזים, ולא תמיד ברור איפה כדאי להשקיע ובמה כדאי לנו לשפר. יש הרבה מאוד פוטנציאל מהבחינה הזאת. אז עכשיו אני אתן לכם שנייה לחשוב. אם היו לכם 30 חוקרים שאתם רוצים לשים אותם על בעיה אחת, או במקרה שלנו, מודל שמונע הונאות במכירות אונליין, איך עושים את זה בצורה אפקטיבית? כלומר, זה יחסית ברור שיש צוות אחד, אבל כשזה בסקייל יותר גדול, זה כבר הופך להיות בעיה קצת יותר מורכבת, לוודא שלא עושים כפילות, לוודא שדברים לא נופלים בין הכיסאות וכולי.
אז הרעיון שאנחנו, מה שאנחנו בעצם למדנו לאורך השנים, זה שכדאי לעשות את החלוקה הזאת לפי אזורים של חלוקה של הדומיינים השונים של Machine Learning. אם אני אקח רגע מעולמות הפיתוח, אם יש לכם מונוליט או ספגטי קוד כזה או אחר, הדברים יכולים להיות מאוד מאוד מורכבים, אבל בדרך כלל אפשר למצוא אזורים שיש פחות צימוד, והם קצת פחות קשורים אחד לשני. זה די דומה במשין לרנינג. הדברים מאוד מאוד קשורים אחד בשני והחלטות מאוד קשורות, אבל אנחנו יכולים לפריד בצורה די רחבה לשלוש עולמות תוכן. הראשון זה הדאטה. כלומר, איזה עסקות אנחנו הולכים עכשיו לבחור שיכנסו לטריינינג סט ולטסט סט שלנו, איך אנחנו מטייבים את הלייבלים על כל עסקה, אם הייתה באמת עונה או לא. השני זה הפיצ'רים, בעצם העמודות השונים שיש לנו וכל פיסת אינפורמציה שאנחנו יכולים לספר על אותה עסקה. ואחרון זה אלגוריתם. האלגוריתם בעצם לוקח את כל הדאטה הזה והופך אותו למודל. ברגע שאנחנו עושים את ההפרדה הקונספטואלית הזאת, אנחנו יכולים גם ליצור צוותים שמתעסקים בכל אזור. אז לדוגמה, יש לנו צוות אחד של אחראי על אימון המודלים, הוא בוחר את הטריינינג סטס הכי טובים. הוא אחראי גם על לוודא שהלייבלים שלנו מספיק מדויקים. בתוך עולם הפיצ'רים, גם אנחנו עושים חלוקה, ויש לנו צוות שיהודי למצוא דאטה סורסים חיצוניים שיכולים לעזור לנו, וכמובן כל הפיצ'רים שמוגדרים מאותם דאטה סורסים, וצוות שמתעסק בפיצ'רים יותר מתקדמים, שהם בעצמם יכולים להיות מודלים שנכנסים למודל העיקרי. גם באלגוריתם יש לנו צוות כזה, ורוב הצוותים מתוך השמונה מחולקים בצורה כזאת. אז מה קיבלנו? קיבלנו צוותים יהודיים שמתעסקים כל אחד באזור מסוים. זה מאפשר לנו לעשות אופטימיזציה במקביל, אז צוות מסוים יש לו את הדומיין שלו, והוא יכול לעשות עבודה הכי טובה שרק אפשר, כשפחות חשוב לו ופחות אכפת לו מה בהכרח המחקר שקורה עכשיו בצוות ליד. זה נותן סקיילביליות, כי עכשיו אני יכול לשים הרבה מאוד כוח אדם בצוותים השונים, ואם אני צריך להגדיל יותר ויותר, אני יכול למצוא עוד פיצול כזה ולפרק את זה לצוותים נוספים. וככה בעצם גם גדלנו בשלוש שנים האחרונות מכזה, בערך פי שלוש, מ-15 ליותר מ-40. מצוינות, כי אפשר להגיע לפתרונות state of the art בכל אחד מהתחומים השונים. אנשים קוראים את המאמרים הרלוונטיים בתחום שלהם, ו-obviously זה לא משהו שאפשר לעשות את זה עם מישהו עושה הכל. ואפשר להגדיל את ה-velocity. יש לנו יותר אנשים שעכשיו מתעסקים בבעיה, יותר כוח אש מחקרי. אז עכשיו פיצלנו את עולם הבעיה ויש לנו את הצוותים, אנחנו רוצים לשאול את השאלה ברמת כל צוות, מה הבקלוג הפוטנציאלי הרלוונטי שהם יכולים לעסוק בו? אז אנחנו דוגלים בשיטה של design thinking, ובדיזיין thinking השלב הראשון זה ליצור כמה שיותר אפשרויות. והאפשרויות האלה מחלקים אותם בצורה די גסה לשני סוגים. הראשון זה לידים שמגיעים מבעיות ביצועים, כאלה ואחרות שאנחנו רואים ממש בשרצים מהביזנס, אני אגע בזה. והשני זה פתרונות מחקרים, פתרונות דאטה סיינסים שאנחנו רואים בחוץ. אז הסוגיות ביצועים שאנחנו רואים, זה לידים שיכולים להגיע או מבעיות שאנחנו רואים היום, או בעיות פוטנציאליות שיהיו בעתיד. לדוגמה, סוחר הולך להיכנס לגיאוגרפיה חדשה שעוד לא היינו בו, ואנחנו כבר מזהים שיכולה להיות כאן סוגיה. גם בעיות ביצועים בגיאוגרפיות, זה יכול להיות בוורטיקלים, בסוחרים מסוימים. זה יכול להיות data drift, דברים השתנו. אתן לכם דוגמה מעולם הקורונה. אם אתם רוצים לעשות עסקה של טיסה בעוד 6 שעות, כנראה סופר סופר מסוכן, אבל בתקופת הקורונה, אם אתם עכשיו באירופה ורוצים לטוס לארצות הברית לפני שיהיה סגר, פתאום זו תופעה נורא בטוחה, אוקיי? והמודלים צריכים ללמוד את הדברים האלה. וגם דאטה פוינטס שיכולים פתאום להשתנות. אז גם בקורונה, אחד הפלואוז שנהיו נורא נורא פופולריים, זה ה-Buy Online Pickup in Store. אתם מזמינים באינטרנט, מגיעים, מעבירים לכם כבר את הרכישה לתוך הרכב. ועכשיו אין לנו אינפורמציה לגבי השיפינג. אני לא יכול לשוות שאני שולח לבית של מישהו שמתאים לפירוט של הכרטיס אשראי. אוקיי, אז אני צריך לקבל החלטות עם הרבה פחות אינפורמציה. בעיות ביצועים כאלה יכולים לצוץ או מתוך החוקרים, או שהם יכולים להגיע מגורמים מבחוץ מהביזנס שמזהים שיש בעיות. ונקודה מאוד מאוד חשובה זה שאנחנו יכולים לכמת את הסקייל שלהם. כלומר, ברגע שאנחנו מגדירים את הבעיה הזאת, אפשר לראות את הסקופ ולהבין, לתת מזה איזשהו קונטקסט לכמה הוא חשוב ומשמעותי מבחינת כל הביצועים של החברה.
הצד השני זה דברים שהם ממש מגיעים מעולמות המחקר או הדאטה סיינס, זה פתרונות בעצם פוטנציאליים שמגיעים מהתעשייה או האקדמיה, שזה יכול לנבוע או מסקירת ספרות, או מכנסים ומיטאפים, מבלוגים שאנחנו קוראים, או ממחקר שעשינו בעבר ויש לנו עוד רעיונות איך להמשיך. השינויים הכי רדיקליים והכי גדולים בדרך כלל יבואו מפה. אם אתם מדברים על איזשהו מונשוט, זה משהו ברוב המקרים שהוא יהיה אורתוגונלי למערכת היום, שינסה להביא איזה רוח חדשה ופורצת דרך. ובקיו-פלנינג שלנו, כל צוות עושה סשן של בריינסטורמינג, שממש חושבים בצורה פתוחה, תחשבו על כל הרעיונות, כל מה שחשבתם, שמעתם בשבועות האחרונים שיכול להיות רלוונטי, ובואו נצא עם איזושהי רשימה הכי מלאה שיכולה להיות בהתחלה. אז קצת לגעת בהבדלים, אם זה בעיות ביצועים, אז זה, יש פה בעיה ספציפית קיימת, כל אחד יכול להציף את זה, בדרך כלל אנחנו מדברים על משהו מפוקס, שהוא יהיה פתרון יותר מהיר, יש לנו יכולת לכמת את הבעיה, זה פתרונות אינקרמנטליים יותר, ואלה יחסית סייף בטס, כלומר בדרך כלל יהיה לנו רעיונות איך לפתור את זה, מהצד השני פתרונות מבחוץ, שזה פתרון פוטנציאלי, אני באמת לא יודע אם זה יתאים לבעיה שלי, יכול להיות שזה יעזור, יכול להיות שלא, ברוב המקרים זה החוקרים יביאו את זה, זה יכול להיות הרבה יותר open-ended, היכולת לתת שערוך לאם זה יעזור, הוא הרבה יותר מבוסס על אינטואיציה, זה יכול להיות פתרונות מהפכנים, שהם יותר ברמת המונשוטס. בגלל שיש הבדל כל כך גדול בין השניים, אנחנו כמעט אף פעם לא מנסים לתעדף את אחד מול השני בצורה ישירה. אלא מה שאני ממליץ לכם, זה להשקיע אחוז מסוים מהזמן בבעיות ביצועים, בדרך כלל רוב הזמן, ועוד איזשהו אחוז שהוא על הפתרונות הפוטנציאליים, אוקיי? הדברים קצת יותר ארוכי טווח. ובסוף ההרצאה אני אדבר על איך גם בעצם חושבים ומה האחוז הנכון הזה של לקחת. אז עכשיו אנחנו רוצים לעשות את השלב השני, להתחיל לכנס, אוקיי, מכל הרעיונות שיש לנו. כל צוות יוצר לעצמו בקיו-פלנינג את הרשימה מאוד מאוד ארוכה, יש כיוון מחקרי כזה או אחר, הוא נופל בטראק מסוים, לפעמים יש לנו את ה-size of the prize או את הפוטנציאל של אם היינו יכולים לפתור את הבעיה הזאת בשלמותה, כמה value זה יכול לתת לנו, אם זה בעיית ביצועים מסוימת, וסופר חשוב, ה-scope of work או definition of done. אם אתם מדברים בדרך כלל על מחקר כזה או אחר, זה יכול להיות, מישהו אחד יבין את זה כשניים, שלושה צעדים קדימה, מישהו אחר בטוח שעכשיו זה דוקטורט, אז מאוד מאוד קריטי להגדיר מה בדיוק אנחנו רוצים לעשות במחקר הקרוב הבא. אוקיי, עכשיו הכנו את הרשימה, אתם מנהלים סופר מנוסים, אתם לוקחים אותה ומדרגים, נכון? אז זה נקרא שיטת ההיפו, אוקיי? זה ה-highest paid person's opinion. זה יכול להיות ראש צוות, זה יכול להיות דירקטור, זה יכול להיות סמנכ"ל. וזה כן נכון שלאנשים האלה בדרך כלל יש אינטואיציה לא טובה. אוקיי, הם הרבה שנים בתפקיד, הם פיתחו את האינטואיציה, אולי היה להם אינטואיציה נורא טובה וככה הם הגיעו לתפקיד, אבל אני יכול להעיד על עצמי שיש לי לא מעט שנות ניסיון בתחום הזה, אני עושה מלא טעויות, אוקיי? הרבה פעמים אני חושב שכיוון יהיה סופר מבטיח והוא פלטה מטורפת וגם הופתעה נורא לטובה. אז זאת לא השיטה הכי מומלצת. מפה נשמח להרמת ידיים, שמע על שיטת הדלפי. שיטת הדלפי, אף אחד. אוקיי, מעולה, אז אני ממש מקווה שתיקחו מפה משהו סופר פרקטי. שיטת הדלפי זה שיטה שנועדה לקחת קבוצת מומחים ובעצם לזקק את כל האינפורמציה שלהם כדי לנבא בצורה מאוד טובה החלטה מסוימת, אוקיי? אז מה שאנחנו עושים, לוקחים את הרשימה הזאת ובפרטיות כל אחד לעצמו מדרג כל החברי צוות מה הם חושבים שהולך להיות הכי מבטיח, אוקיי? ולא מדברים ביניהם אחד עם השני בתוך כדי ההחלטה הזאת. עכשיו מחשבים את הממוצע ומציגים את הממוצע לכולם. אם מישהו רוצה והוא רואה שיש פה פער מאוד גדול בין מה שהוא חשב לבין מה שהממוצע, אנחנו יכולים לפתוח את זה לדיון. בדרך כלל הפערים האלה נובעים מהבדלים בהנחות יסוד שלנו. מישהו לגמרי לא הבין או שאנחנו חושבים על דברים מאוד מאוד שונים שאנחנו מדברים במחקר הזה, עכשיו מדרגים שוב פעם בפרטיות עוד פעם את כל המחקרים ועושים עוד פעם את הממוצע. מה שאנחנו נראה בדרך כלל זה איזושהי התכנסות מפעם לפעם. אפשר גם לעשות את זה כמה פעמים, אתם נורא רוצים, אפשר גם לעשות weight לפי ניסיון של אנשים וכולי, אפשר לקחת את זה הרבה יותר מתוחכם. ובסוף לוקחים את הממוצע החדש הזה, ומה שמחקרים מוציאים זה שהשיטה הזאת היא הרבה יותר מדויקת מאשר אם הייתם פשוט פותחים את זה לדיון.
כי כשאתם עכשיו לוקחים את כל הצוות ומדברים, יש המון דינמיקה קבוצתית שהדבר הראשון שנאמר יכול לקחת הטיה כזו או אחרת, אנשים יותר ביטחון ימשכו את זה מכיוון כזה או אחר. אז זו שיטה מאוד מאוד מומלצת, בעצם לקחת את הדעות של כל המומחים שלכם, והיא בטח יותר טובה מרק שמנהל כזה או אחר יכריע. ובסוף אני ממליץ לכם גם לעשות רטרו, אם תסתכלו חצי שנה אחורה על דברים שהחלטתם לחקור, מה הצליח יותר, מה הצליח פחות, ולדון בזה כדי לשפר את האינטואיציה של כולם. אז עכשיו דירגנו את הכל, ואיך מתקדמים? בוחרים את ה-1, 2, 3, נגמר הקפסיטי ורצים, אפשר, אבל יש גם עוד כמה שיקולים שיכולים להפוך את ההחלטה לקצת יותר מדויקת. אז אני אקח אתכם רגע לעולם אחר של השקעה בבורסה. נניח שאין עכשיו מחכי מדד ואתם צריכים לבחור כמה מניות ספציפיות. משהו אחד שאתם יכולים לעשות זה להסתכל על ביצועי העבר, וביצועי העבר האלה יגידו לכם על מניה מסוימת את הצפי הכי טוב לתשואה ולסיכון העתידי. וכמו שסבתא שלכם אולי סיפרה, לא שמים את כל הביצים בסל אחד. אוקיי, אנחנו רוצים ליצור תיק שהוא מפוזר מבחינת הסיכונים עם קורלציה נמוכה. אז אם מניות מסוימות בעצם צונחות, האחרים ידשדשו ואולי במקרים מסוימים אפילו יעלו. והרבה מהאספקטים האלה אפשר גם לקחת כשאנחנו רוצים לבנות תיק מחקרי. אז אנחנו רוצים להשקיע בהרבה מאוד טרקס שונים, לא לשים את הכל בכיוון אחד, אלא לפזר את זה, ואם אחד מהם יהיה פחות מוצלח, אז יש לנו סיכוי מספיק גבוה שדברים אחרים כן יצליחו. והבחירה של הפורטפוליו המושלם הוא תלוי ואינדיבידואלי כתלות בסיבולת שלכם לסיכון ולזמן שאתם משקיעים בו. אז לדוגמה, אם יש לכם עכשיו המון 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 לחץ ואתם צריכים לראות תוצרים תוך 3 חודשים, אתם צריכים לקחת דברים שהם בסיכון נמוך וכנראה גם תשואה יותר נמוכה. ואם נותנים לכם רוח חופשית להשקיע 2 שנים, אתם יכולים לקחת כמה מונשאטס שהם פורצי דרך והם סופר מסוכנים, אבל סיכוי לתשואה גם הרבה יותר גבוה. אז אם נשים את זה עכשיו על גרף של 2x2, יש לנו את הסיכון בציר X ואת הערך בציר Y. Obviously, כל מה שהוא בתשואה גבוהה וסיכון נמוך, תתחילו משם, אוקיי? מיציתם מהר מאוד את כל ה-low-hanging fruit ויש לכם. ההתלבטויות האמיתיות זה דברים כאן באליפסה, אוקיי? דברים שהם סיכון נמוך, תשואה נמוכה, די ברור מה אתם צריכים לעשות, או איזה מונשאט שאולי יכול להצליח, סיכון מאוד מאוד גבוה. אם תשקיעו את רוב המאמצים שלכם באזור הזה של ה-safe bets, סבבה, אתם תגיעו אחרי תקופה מסוימת לסטגנציה. כבר לא יהיה כל כך שיפורים אינקרמנטליים שאפשר לעשות, מיציתם פחות או יותר את מה שקיים. אם תשקיעו יותר מדי במונשאטס, יכול להיות שאחרי חצי שנה או שנה, מה לעשות, המזל לא היה לצדכם, לא הבאתם value, ואתם חייבים מלא מלא buy-in מבחינת ההנהלה יותר בחירה, לדעת שזה הכיוון, אחרת אתם באמת יכולים להיות בצרות. אז בתחילת הדרך, אתם בדרך כלל תהיו קצת יותר לכיוון ה-safe bets, ככל שהמוצר נהיה יותר בשל. וככל שיש לכם יותר משאבים שאתם יכולים להשקיע בו, אפשר לאט לאט למשוך את זה למעלה ולקחת יותר סיכונים ומחקרים יותר גדולים. עוד כמה נקודות שהן חשובות, וזה אני אומר את זה בעיקר למי שמנהל מנהלים. אוקיי, כשאתם מסתכלים עכשיו בהסתכלות הרבה יותר רחבה על כל העקרונות. אז הראשון זה לצמצם את ה-WIP. הרבה מאוד חוקרים, אני מביניהם, נורא נורא מתלהב כשמקבלים עכשיו דאטה סט חדש ואפשר לעשות אקספלורציה וליצור פיצ'רים, ובהרבה סיטואציות אם תיתנו למישהו להמשיך מחקר שהוא עוסק בו כבר 3-4 חודשים או להתחיל משהו חדש מאפס, ירוצו על משהו חדש וינסו מאוד מאוד גם לדחוף את זה. מה שכן, אנחנו חייבים להיות מסוגלים לעצור את ה-WIP ולהגביל אותו, וזה אומר שאם אנחנו עכשיו באמצע מחקר, אז כן לנסות למצות אותו עד לסיטואציה כזו או אחרת, שאנחנו יכולים להגיד, חבר'ה, ניסינו, השקענו, זה לא הכיוון שאנחנו רוצים להשקיע בו, כדי שברבעון הבא זה לא יצוף עוד פעם, ויהיה לנו בעצם backlog אינסופי שלא לא קטן בכלל. השני זה ולידציה חיצונית. אז יש פה שתי אסכולות. אופציה אחת היא להיות ה-first mover. ברגע שיוצא מאמר כזה או אחר, אתם ישר קוראים אותו. אם עכשיו יוצאת טכנולוגיה כזו או אחרת, אתם רצים להיות לקוח הראשון.
היתרון הגדול זה שאם זה מצליח, אז אתם עכשיו בעצם מקבלים את היתרונות ואת היכולת הזאת הרבה לפני כולם. החיסרון העיקרי זה שסיכויי ההצלחה הרבה יותר קטנים, המון המון פוטנציאל ל-waste work. האלטרנטיבה אחרת זה להיות fast follower. משהו התפרסם, טכנולוגיה עכשיו הגיעה, תחכו שעוד 2-3 חברות בתעשייה שלכם כבר התמיעו את זה, אתם קוראים את זה גם בבלוג פוסטים, רואים שגם זה עובד אצלכם. אוקיי, הרבה פחות מסוכן. בטח אם אתם בסיטואציה שאין לכם המון המון משאבים, אתם, לא יודע, סטארט-אפ שחייב עכשיו לדלבר, אז הרבה יותר מומלץ להיות fast follower במקרה הזה, לראות שיש ולידציות ספציפית בתחום שלכם, ורק אז בעצם ללכת לכיוונים אלה. טוב, רוב האנשים פה מעולות הפיתוח, אז אובייסלי אתם יודעים על האילוצים של אימפלמנטציה. אפשר לעשות מחקר שיכול להיות סופר מוצלח, נראה מדהים, אבל אם אי אפשר יהיה לעשות לו אימפלמנטציה אחר כך, אז לשקול היטב אם בכלל כדאי להיכנס לזה. אוקיי, זה נגיד נושא שאצלנו עולה הרבה פעמים, שאנשים חושבים, ממש ממש רוצים להתקדם למחקר כזה או אחר, אבל אם אנחנו מסתכלים חצי שנה או יותר קדימה, עשוי להיות כאן סוגיות, ולפעמים אנחנו צריכים להגיד לכיווני מחקר מסוימים, שסורי, לא, זה פחות מתאים בשלב הנוכחי, או עם המערכת כמו שהיא היום. ואחרון, זה בעצם הסינרגיה בין הצוותים. אוקיי, אז כל מה שדיברנו עכשיו זה ברמת הצוות הבודד. כמובן יש דברים שנופלים בתחום האפור, שצריך לראות איפה זה יושב ואיך. יש כן מחקרים שיכולים לעזור למחקר אחר, אז לראות כמה שאפשר לעשות משהו שהוא יחסית סינרגטי. וזה באמת ההסתכלות היותר רחבה, לראות שהתיק הזה הוא עובד בצורה מספיק טובה ברמה של מספר רב של צוותים. אז אני חייב לכם עוד תשובה אחת לשאלה בהתחלה, של איך בעצם מחלקים את הריסורסים שלכם, איך עושים את זה בצורה נכונה. אז מה שאני מליץ לכם זה קודם כל להתחיל למדוד מה בעצם הצליח. אתם יכולים לחלק את העולם שלכם לכמה טרקים מחקרים, לא ברור איזה מהם הולך להביא את הכי הרבה value, אבל אתם יכולים להסתכל ולהגיד, אוקיי, באזור של האלגוריתמיקה עשינו שני מחקרים ושניהם היו בסדר, אוקיי? באזור של ה-linking features עשיתי רק מחקר אחד והוא היה מדהים, ובאזור של הדאטה סורס עשיתי שניים, אחד היה ממש גרוע, שני היה סביר. ההנחת יסוד שלנו זה שבתוך כל אחד מהם כנראה תעדפנו נכון, ולכן הבא בתור הוא כנראה יהיה יחסית קורלטיבי, קצת פחות אבל קורלטיבי לדברים שמעל, ופה אנחנו נגיד, אוקיי, כנראה שהשני בלינקינג יש לו יותר סיכוי מבחינת הvalue מאשר ללכת עכשיו לשלישי בדאטה סורסס, אוקיי? אז צריך לשמור את התמונה הזאת בראש של מה בעצם האזורים המחקריים השונים שיש לכם. אז תדמיינו שיש פה פאי צ'ארט, אוקיי? שבו אנחנו מדברים על חלוקה של הריסורסים עכשיו. אז עשיתם את המדידה הזאת, וזה בא לידי ביטוי גם בין הטרקים השונים, וגם בין בעיות הביצועים, לבין הפתרונות הפוטנציאליים שיש בחוץ. התחלתם, לדוגמה, מלהשקיע 35% מהזמן בלהכניס פתרונות מחקרים מבחוץ. תהיו איתי, זה בסדר, אנחנו לא חייבים את השקף. עשיתם את המדידה הזאת, ואחרי שאתם הסתכלתם, אתם ראיתם כמה value בערך קיבלתם מהפתרונות שהבאתם בחוץ, כמה value אתם מקבלים מפתרון של בעיות ביצועים שאתם רואים כאן. עכשיו, אתם לא יכולים לעשות את זה על מחקר אחד, גם לא שתיים. זה חייב להיות כמות מספיק ענפה כדי שיהיה פה משמעות למדידות האלה, ולא נפלתם על מחקר אחד או אחר. ברגע שעשיתם את זה ואתם יכולים לזהות איפה יש ROI יחסי יותר גבוה, תתחילו לשנות את האחוזים בהתאם. אז אם לדוגמה במקרה הזה אתם ראיתם שהפתרונות שאתם קוראים בחוץ, כן, הם דווקא הביאו הרבה יותר value מאשר הפתרון של בעיות שאתם רואים בפנים, אז מה-35% תגדילו, תעלו ל-45%. אחרי רבעון, שניים, תמדדו שוב פעם, תראו איך זה נראה ותעשו את התיקון בהתאם. אוקיי, זה בגדול מה שאמרתי קודם, ואפשר לעשות את השינויים האלה. אוקיי, אם תרצו לקרוא עוד, אז אני מזמין אתכם קודם כל להיכנס לאתר המדיום שלי, יש פה בלוג פוסט שמרחיב קצת יותר על הכיוונים השונים ועוד כמה שיקולים שלא נגענו בהם כרגע.
ולסכם קצת את מה שדיברנו עכשיו, אז אמרנו, דיברנו בהתחלה קודם כל איך לבנות בעצם יחידה מחקרית, איך בתוך כל צוות אנחנו רוצים לבנות את הבקלוג, ולהתחיל מבקלוג יחסית עשיר של כיוונים שונים שיכולים להיות, איך אנחנו מתעדפים את אותו בקלוג, ובסוף איך לבנות תיק מחקרי קצת יותר מאוזן, והשיקולים הנוספים שיש, בטח שאתם מסתכלים על זה ברמה של מנהלי מנהלים. אז תודה רבה לכולם, ואני אשמח לדבר איתכם אחר כך, לשמוע איך אתם מסתכלים על זה אחרת, ואם יש לכם עוד שיקולים שלא באו לפה, ושיהיה לכם אחלה המשך כנס.